מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין, ויש לנו היום סרטון על הדמויות מיוחדות. מי שבתיק בערוץ בטח זוכר שאני עשיתי פעם על זה סרטון, כל מי שלא ראה את הסרטון ילכו ללחוץ פה או פה איפשהו מופיע לכם על קרוסירות, זה דמויות של דיסני שהם מופיעים כמו פיקסלים. בואו תראו, יש לי קופסה כזאת עם 7 דמויות, 2 מהם אקסקלוסיביות. בנוסף אני קניתי עוד פעם של 3 דמויות ואחת מיסטרי שאנחנו לא יודעים מה יש לו בפנים. קניתי את זה בחנות יש לי יום הולדת, לא לי יש לי יום הולדת, זה חנות ככה נקרא בכפר סבא. כל מי שירצה את זה, הכתובת של החנות אני אשים בתיאור הסרטון, כמובן אם זה טוב אם לא טוב אנחנו נראה תוך כדי סרטון, כי עוד לא פתחתי לא יודע, אבל לפי מה שאני חושב זה ממש טוב. אז חברים, מוכנים לזה? יאללה, בואו לשולחן אנבוקסינג ונפתח אותם. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג. כמו שאתם יכולים לראות יש לי פה את הפק של 7 דמויות, וכמו שאתם יכולים לראות פה איפה שזה כתוב היה פה שתי אקסקלוסיבים. בואו נראה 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 נראה, אז זה פה בצד, הנה כתוב פה שתי אקסקלוסיבים, עלה ל-45 שקלים, אני חושב גם אפשר למצוא היום יותר זול. ואת הפק הזה שהוא תכלס יש פה את, אתם רואים מיסטר פיגור שכאילו משהו חסום כזה, ואפשר למצוא את limited edition, בסדר, עלה ל-15 שקלים, אוקיי? סבבה, וחוץ מזה הבאתי גם את דברים שאני אוסף, נכון? אתם רואים? פה סימנתי מה שיש לי, מה שאין לי, אז היום אנחנו ננסה להשלים את הסריה, אוקיי חברים? אז דרך אגב, לפני שאני ממשיך, תרשמו לי למטה איזה דמות או דמויות הכי אהובה עליכם של דיסני. תרשמו לי למטה, ככה מעניין לראות את מי אוהב את מי, אוקיי? אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח. נוציא דמות דמות ונסתכל עליה. הופה, זהו, הופה, תסתכלו, יש פה, מה זה? זה סטנדים, אני לא הבנתי למה אין סטנדים, אתם יודעים שהדבר הזה הולך עם סטנדים, טוב. הנה יש לי גם פה את קולקשן אדישן, כמו שאומרים, דבר בדיוק כמו שאני יש לי, נכון? אחד לאחד כזה? כן, בדיוק, אחד לאחד. אוקיי, סבבה, זה שמים בצד. אוקיי, אני קודם כל אפתח את הסטנדים, שיהיה לנו פה, הנה תראו כמה סטנדים יש פה, קטנים, גדולים, כל מיני צורות. אוקיי? הראשון שאני אוציא זה יהיה, מי זה? נכון, מכירים אותו? זה וודי מטוי סטורי, מצעצוע של סיפור. ככה הוא נראה, זה מהדברים הראשונים. בואו נשים לו סטנד. לא מגיע סטנד, בואו נראה שיש סטנד יותר ארוך. גם לא. הנה. אוקיי. זה וודי. אוקיי, אנחנו נסמן אותו, שהוא עדיין, הוא לא היה אצלי. ואדום, מה זה אדום? בואו נראה מה זה אדום. אדום זה... אדום זה קלאסי, כאילו רגיל, לא עורר ולא כלום. אוקיי, זה וודי. בואו נמשיך. יש לי פה את... סימבה! סימבה הוא גם רגיל נראה לי, כן, סימבה רגיל, אין לו סטנד, אין לו כלום, הוא עומד לבד. אבל תראו, מגניב, נכון? נכון, זה סימבה. הנה תסתכלו, זה סימבה. אוקיי? יאללה. ממשיכים. ויש עוד אחת מצעצוע של סיפור. תסתכלו איך קוראים לו. אתם יודעים? כן? גם אני יודע. זה בז. הנה אתם רואים. הוא גם עם הסטנד. והוא נראה ככה. כן, הכל פיקסלים. אני יודע שיש אנשים שיותר אוהבים. יש אנשים שפחות אוהבים. אבל בסדר. אני חושב שזה ממש מגניב. דרך אגב, אתם יודעים מה זה. הקרוסירות. זה יש משחק כזה שצריך לעבור את הכביש. יש אפליקציה, זה לא זה, הנה כמו שאתם יכולים לראות פה. יש אפליקציה באפסטור, יש גם בגוגל פליי וגם באמזון, בכולם. פשוט צריך צד אחד לצד השני של המסך עוברים. זה המשחק. אוקיי, אז זה יש לנו את פה. באז, אנחנו ממשיכים, דברים יפים. והראשון זה מיקי מאוס, תסתכלו. גם אין לי אותו, נראה לי פה אין לי אף אחד מכל הדברים האלו. הנה זה המיקי, אתם רואים, אדום, זה רגיל. ונשים לו גם סטנד, בואו נראה. לא, צריך סטנד קטן בשבילו, כי מיקי הוא קטן. בואי נה, הכי אהבתי שזה יש סטנדים, ממש סטנדים יפים, אתה מחבר, עומד, ממש יפה. אוקיי, זה המיקי מאוס. ועוד יש לנו פה מי? וואי וואי, את רובוט ביימקס. ביימקס מהירו 6, נכון? מי ראה את הסרט המצויר הזה? ממש סרט טוב. הנה ביימקס.
הוא כחול. ומה זה כחול? כחול, כחול, זה רייר. אופה, יש לנו פה רייר. זה טוב. אבל הבעיה שאתה קונה את זה, אתה רואה איזה דמויות כבר יש על זה. לא כל כך, כמו שאומרים, הפתעה. סבבה? נכון, הנה. זה נשים אותו ככה. הנה, ביומקס. כל הריבועים, פיקסלים, כמו אני אגיד לכם, כמו מיינקראפט, בוא נגיד, משהו כזה, נכון? אוקיי. ויש לי פה את איזה ילד קטן. מי זה את הילד? בואו תרשימו בתגובות. מי זה, איך קוראים לילד? כי אני יודע, יש לי פה הספרון. רשמתם איך קוראים לו? לא? אוקיי. אז תסתכלו, יש לי פה את Hero Classic. זה הילד של ביומקס שהלך איתו כל הזמן, נכון? ומה זה R? או מה זה? זה 7, זה לא R. זה Exclusive to 7 פאק, אתם רואים? זה דמות אקסקלוסיבים, כאילו רק ב-7 פאק אתם יכולים למצוא את זה. בלי זה, אי אפשר למצוא, אוקיי? יאללה, בוא נשים לו סטנד קטן. הנה, זה הסטנד קטן. הנה, נשים אותו ליד הביומקס. ודמות אחרונה בפאק הזה, לפני שאנחנו עוברים לזה, בוא נמצא מזה. את פרה, איך קוראים לפרה הזאת? בואו נראה, זה פרה קלרביל, קלרבל, זה פרה קלרבל של חברות של מיקי מאוס, גופי, פלוטו ואת כל הזה, הנה בבקשה, איך זה נראית, גם כמו שאתם יכולים לראות, היא אקסקלוזיבית לשבע פאק, הנה אתם יכולים לראות פה כתוב שבע, אז זה שתי דמויות אקסקלוזיבית, כמו שהם אמרו לנו, זה וזה, אוקיי, ונשים, לא, נשים לפרה הזאת, לקלרבל, את סטנט. משהו קשה קצת. שנייה. אופ, זהו. יפה. יאללה, נמשיך. עכשיו אנחנו נפתח את זה. בואו נפתח, אני אפתח לחלט. אוקיי. יש לנו פה את המיסטרי פאק, שאנחנו לא יודעים מה זה. אוקיי. זה הסטנדים, עכשיו נפתח את הסטנדים. בסוף יצא לי, הנה, שלוש סטנדים, ואחת מיסטרי פאק, אולי פה לי איזה משהו אקסקלוזיבי כזה, ואז אני אתלהב. יאללה. אז קודם כל, אני רוצה כבר ישר להראות את הבאז, שזה כבר הוא אותו דבר, מה שיש לנו. כן, כי גם אני ראיתי שזה אותו דבר יהיה לי, אבל אין מה לעשות. נשים אותו בצד, כי זה כפול. מה לעשות? כפול זה כפול. ויש לי את רפיקי, תסתכלו, רפיקי ממלך הריות. אוקיי? רפיקי, רפיקי, בוא נראה אותך, איפה אתה? רפיקי זה רייר, תסתכלו, זה רייר, זה טוב לנו, הנה. אתם רואים? הלאה, מגניב. איפה הסימבה? שיהיה לו חבר את רפיקי שלו. אוקיי? מה אתם אומרים? יפה, אה? ואת זה פה יש לנו, משה שגלו לעין. נכון, זה דזי, חברה של דונלד דאק. הנה נראית ככה, והיא גם רייר. כחול, כחול כזה. נכון, זה גם רייר. וואלה, מגניב, זה טוב לנו. הנה, בבקשה. לא, זה קטן. אני חושב שזה סטנד קטן, נכון? כן. סטנד קטן שמים. הנה זה דייזי. ויש לי פה את אקסקלוסיבי. מה אתם אומרים? מה נפל עליי? בואו נראה. אני רגיל למשמש. וואלה, לא יודע. לא יודע, לא יודע. בוא נפתח, אולי זה אקסקלוסיבי ייפול לנו, או שאם זה ייפול כפול, אתם יודעים מה? בוא נעשה. נכון? מה אתם אומרים? שעשון. אז ברוכים הבאים לשעשון של חמסין. האם ייפול לי פה כפול, או לא ייפול לי פה כפול? מה אתם אומרים? הפעלתם את החושים? אז תלחיצו פה או פה את ההצבעה? כן כפול, לא כפול? לחצתם? כן? אז יאללה, בוא נפתח. הופ, אני רואה מפה. מי יש לי פה? את... מי זה, מי זה, מי זה, מי זה? הופה! וזה נראה לי, יש לי כזה. בוא נראה. משהו מסומן. כן, חברים, יש לי בדיוק כזה. תסתכלו, זה אפיק. נכון? אבל הוא כבר קיים אצלי. איזה בסה. בדיוק כזה יש לי. צבעים שונים נראה לי קצת, אה? אבל זה לא משנה, זה אותו דמות. איזה בסה, חשבתי משהו יהיה אקסקלוסיבי, ולא. אז כל מי שלחץ שיש לי כפול, הוא צדק ב-100%. אז חברים, זה היה לנו להיום את הפיקסלים. אם תאהבו, אני אקנה עוד. פעם שעברה אהבתם את זה, פשוט לא מצאתי איפה שמוכרים בארץ, ופה, הנה מצאתי.
יאללה חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, אל תשכחו לשתף אותו לחברים, תעקפו אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי!